מה קרה לנו? בשביל זה יש אחים. נח מלכלך הלך. אח נהיה אויב לאח. מלחמות! זה אח. זה אח. אתם יודעים כמה סכסוכים בין אחים? כמה אי הבנות? כמה פגיעות? ולצערי מי שסובל מזה זה אבא ואמא. ההורים יושבים בוכים. ההורים יושבים שבתות, שולחן שבת, התארחה כל השבוע. והיא יושבת מסכנה ובוכה. אחים שאי אפשר להפריד ביניהם, אי אפשר להפריד ביניהם. זה עובדים ביחד, שותים ביחד, אוכלים ביחד, חוץ מללכת לישון ביחד, הכל ביחד. היום הם האויבים הכי גדולים, לא מדברים. אם יש דבר שהקדוש ברוך הוא לא יכול למחול עליו, אם יש דבר בחיים שהקדוש ברוך הוא לא יכול להשיב, אם יש דבר בחיים שהקדוש ברוך הוא קשה לו איתו, הוא קורא לזה פשע ישראל, זה שאח מוכר אח, זה שאח עוזב אח, שאח לא נאמן לאח, שאח בוגד באח, שאח משפיל אח, שאח לא תומך באח. אם יש דבר, אומר הנביא עמוס בית ו', שהקדוש ברוך הוא לא ישיבנו, אני לא מוכל על זה. זה דבר שאני לא מוכל עליו. זה אם מכרת את האח שלך. כואב. כואב מאוד. אח אמור להיות התמיכה הכי חזקה של אח שלו. מישהו יפגע באח שלי ואני אשתוק? מישהו יפגע באח שלי ואני אשתוק? מי יגן עליו? מי יתמוך בו? זה אחים. לשם צריך לנך את הילדים, לדעת אח זה לא חבר, חבר זה חבר. אבל יש אח שהוא גם חבר. וזה אח הכי טוב שיכול להיות לך בחיים. דם זה לא מים. דע לך, כל ההצלחה של אחים, תראה אחד מוצלח, דע לך, הוא מוצלח כי יש לו אהבה לאחים שלו. אין לו עין צרה לאחים שלו, לא מקנה. ההפך, הוא מרים, הוא מרומם, הוא משלים, הוא נותן. זה אח מוצלח. זה אח מוצלח. אם תראה אדם מצליח, דע לך שנאמן לאחיו הוא. אם ראית אח מהאחים מצליח, דע לך שסיבת ההצלחה שלו, שיש לו לב לאחים שלו. אם ראית אדם בכל המשפחה מוצלח, בן בכור, בן קטן, בן גדול, בן באמצע, אם ראית בו הצלחה, כי יש לו נאמנות לאח שלו. אחי וראי, אומר הקדוש ברוך הוא. מי זה אח ורע? מי שנאמן לאחיו, לרעים שלו, לחברים שלו. אתה רואה אח שיש לו חיים? זה כי אכפת לו מהאחים שלו. זה אח. יש לך אח, פרגן לו. תרים לו. אתה יודע, לפעמים אני שומע אנשים מדברים, אח שלי הזה, מה זה, זה אח שלי הזה. אני בן אדם לא חכם. הלוואי הייתי חכם. אבל אני לומד. מה שלמדתי מרבותיי, זה אם ראית אח מלכלך על אחיו, מלכלך עליו, לא מלכלך עליו, מתרחק ממנו. כי אם על אח שלו הוא מלכלך, הוא גם מלכלך עליך. אם על הדם שלו הוא דורך, מה זה מים? מים זה מה זה מים? לדם יש ערך. מי שאחרי שהוא רוצה יעבוד על עצמו, אח שלי זה דם שלי. אח שלי זה בטן אמא שלי. אם הוא מצליח, אז הצלחה שלי.
ישימי הקדוש ברוך הוא כאפרים מנשה. שאני אהיה כמו אפרים מנשה. אין לי, אבל יש לו יותר ממני, אני שמח. כי אם יש לו, יהיה לי. אם הוא מצליח, אני אצליח. אתה חושב שהוא מצליח וזה לקח מההצלחה שלך, אתה טועה. אתה טועה.